התרגשנו ובכינו. אתה התביישת במה שנתתי לך, אתה עזבת אותי במה שנתתי לך, אבל אני אוהבת אותך, אמא. לפגוע באמא? אבל דבר אחד אני מבקשת, שגם אם אני אשים קץ לחיי, ואראה את הקדוש ברוך הוא בעיניי, שהוא ייתן לי לחבק אותו, כי אותי לחבק. אף אחד לא ירצה אותי. צחקנו ונהננו. עמד לו כפר, איפה חמור? אמרתי לו, חכה עם הבשורה, כפרה. הוא אומר לי, אם לא, אני עוד ילך, עוד ילך. הלך לי, כל הקוביות. באר שבע זה לא פריירים, זה בירת הנגב. זה העיר של רוביק. בטעות קטנה יש לך מטען זרחן. התחזקנו ונלחמנו. ועד שיש לך בכניסה לבחירות זוג תפילים קדושות, את נלחמת להזיז אותם, מי הם בכלל? אתה לא מתבייש? אתה משווה בין בריכות למקוואות? בין חדרי כושר לבתי כנסיות? אתה יהודי? צורר נאצי לא אמר את זה! שונא ישראל הכי גדול לא היה אומר את זה! יש שונא יותר מזה? זה לא סוף העולם? זה לא זמן ביד משיח? אתמול אני יוצא מהקריות משיעור, בא אליי בחור, חבק אותי, אומר לי, בזכותך אני לא התאבדתי. אתם מכשירים על להרסות כל הדור הזה. אני רוצה להגיד לכם תודה לכולם פה, אלה שעוזרים להמשיך להגדיל תורה ולהאדיר, ולהיות ברגעים הכי קשים שלי, שאני שומע כל יום על הצרות של עם ישראל. וקשה לי, קשה לשמוע אמת, קשה לשמוע יתמי. אני פשוט מודה לכם לאלה שאיתי. אני רוצה להכיר לכם טוב. מהפכת התורה, הקירוב והחסד של ארגון אמונתך בלילות ממשיכה בכל הכוח. בכל שנה נחשפים רבבות יהודים לעשייה המופלאה בארגון. בראשות הרב רונן שאולוב שליטה, אין יותר זמן לדבר ולהבטיח, רק לעשות ולעשות. כדי שנוכל להמשיך לתמוך בכל מי שזקוק לעזרה, להפיץ את אור התורה ולסייע לכל מי שחפץ להתחזק במצוות, אנו קוראים לכם להיות שותפים במהפכה. תרמו עכשיו, ויחד ניתן לאמת לנצח. אני רוצה רק דבר אחד לבקש ממנו, שיזכה אותי להגדיל תורה ולהדיר, שלא תצא תקלה תחת ידי לעולם, ומי ייתן אבא שבשמיים שאני אקדיש ויקדש אותך ויריץ רק אותך בחיים. אני אוהב אתכם.